חברים, נתחיל את הסרטון בנקודה למחשבה. אילו ציפורים אשר עפות מעל הים. שלוש נקודות. בוקר טוב חברים, סשן בוס זריז, יום שבת, תאריך חברים 13 למרץ, צריכה, אני בסשן בוס קצר ביותר, ים גואש סוער, מחפש איזה פינה שקטה, מפרצון קטן, אוכל לבדוק לעבוד עם ה-10 מטר ובצק, בואו נראה מה קורה. ים גואש סוער, יש כבר כמה דייגים במפרצון הקטן, מנסים מזלם עם הבוס, תכף אני גם אפתח ובוא נראה מה היה לב בחכתנו, בתקווה לאיזה בורי נחמד או סרגוס, גם אם לא עלה דגים אנחנו בים, נושמים אוויר נקי, עלי פוט. יאללה, בואו נתחיל את הסרטון, נפתח את המקל, נעדכן בהמשך אם יהיו דגים. בוקר טוב. טוב חברים, כמה מילות סיכום של הדייג היום, ממש מאכזב. לא הצלחתי לנעול סער וסיפורי, רק כמה רסים קטנים ששיפרתי אותם, אבל נחמד, אין כמו הים, המקום המושלם, גם יצאה השמש, אני חושב שהיה סערה גדולה, נמיד, נמות, פר, עכשיו שמש, נעים, כיף, אוויר של ים, וזהו, סך הכל בסדר גמור, אין כמו הים, ונתראה בסרטונים הבאים חברים, ותקווה להצלחה רבה יותר עם הבוס 10. כמה מילים על הציוד שאני עובד, תרבוקו 0.20, שהוא גם המוביל, הוא גם הכרסים, חתיכה אחד, אני יוצא בקשר המרצדס, חברים ירצו הסברים לקבל הקשירה הזאת של חוט אחד שהוא גם מוביל וגם פרסים, בשמחה. קרס מספר 7, מצור 2 גרם, פאקמן קטנה, אליפות. יאללה חברים, אז נתראה בסרטונים הבאים ותרשמו לערוץ, נזכיר את ספריית סרטוני הדרכה, 51 סרטונים, מה שתרצו. כבר הסיפורים לא די, יאללה חברים, תראות בסיפורים הבאים, תקווה להצלחה רבה יותר, תודה שבאתם, ביי ביי.